לזוחלים האלה יש בהם המון אופי. יש להם יכולת להתמודד עם תנאים סופר קשים, וזה שיש לו בית על הגב, זה בכלל פטנט מדהים. קוראים לו צב יבשה מצוי, אבל משנה לשנה קשה יותר למצוא אותו. הצבים הולכים ונעלמים בגלל שאנחנו בונים, מפתחים כל חלקה ירוקה ולא שומרים על שטחים ירוקים מספיק טוב. בנוסף לזה, אנשים עדיין אוספים צבים, וגם היכולת שלהם להתרבות קטנה, כי יש הרבה מאוד בעלי חיים שצדים אותם. הזוחלים המשוריינים נעלמים מהטבע שלנו, ולא בקצב צב. לפארק העירוני עמק הצבאים בירושלים מביאים צבים שהוחזקו בבתים וחצרות, זה אסור על פי חוק, ועכשיו אנשים מכירים ומביאים את הצבים לתחנת ביניים בדרך חזרה אל הטבע. האנשים שמחזיקים אותם בבית ומביאים אותם לפה, הם מביאים אותם למכלאת איקלום. זאת גדרת האיקלום שלנו. אזרחים שמבינים את המשמעות החמורה של החזקת צב בשוויה, מביאים אותם אלינו. צבים שחיו הרבה שנים אצל אנשים, ניתן לשחרר רק בשטח הפארק העירוני של עמק הצבאים. הפארק הזה הוא 250 דונם של שטח טבעי לגמרי, שאנחנו מנהלים אותו מבחינה אקולוגית, בדיוק כמו שהשטחים הטבעיים מחוץ לעיר מנוהלים, ולכן זה המקום הכי טוב בשבילהם. פה גן עדן לצבים. בוא ניכנס. שים לב איך שאתה דורך כאן, כי אם יש פה צבים קטנים, דריכה לא נכונה, הלך הצב. רואים שלפי השריון שלו, הוא גדל על הרבה מלפפון וחסה. בין כמה הייצור הזה? הייצור הזה הוא בערך בשנה. הופה, תראה. יש כאן פרט מתבגר, רואים את הבטן הכאורה שלו, זנב ארוך. והוא באמת פרט יפהפה. אם זה צבים שהם ממש, אנחנו רואים שיש להם פגמים בשריון. או שהדיאטה שלהם הייתה כל כך דפוקה במשך השנים שהם לא ניתנים לשחרור, הם יבלו את כל ימי חייהם בעמק הצבאים, הם לא יצאו מפה. יאללה, חביבי. יאללה, בהצלחה, צב יצב. אם יש לכם בבית צב... שלום. היי, מה נשמע? החברים שלו מחכים לו בעמק הצבאים. סבא וסבתא שלי גידלו, מאז שאני זוכרת את עצמי, את הצבים. הם התרבו והתרבו. אחרי שסבתא שלי נפטרה, החלטנו... לא ידענו כל כך מה לעשות עם כל הצבים, וגילינו על המקום הזה, והחלטנו להחזיר אותם לטבע. הבאנו את כולם בקופסה אחת. היו קטנים, היו גדולים. סבא וסבתא שלי כל כך דאגו להם, סבא שלי היה קם כל בוקר, מקלף להם מלפפונים, שם להם, ממש היו משקיעים בהם. צבים מפונקים. כן, לגמרי צבים מפונקים. עכשיו טוב להם. בבית החולים לחיות בר של הספארי ורשות הטבע מתקבל פציינט עם פגיעת שריון. אנחנו מקבלים לא מעט צבים שמגיעים מהטבע עם פגיעות שונות. הרבה טראומות, כלומר הרבה דריסה, פגיעה ממקסחות דשא שנמצאים בגינות של בתים, אבל גם הרבה פגיעות שנובעות מהחזקה לא חוקית בשבי. יש לנו פה כן, קופסה של צב שהגיע. הוא הגיע בסיוע של החייבולנס, מתנדבים מרשות הטבע והגנים. בדיקה הראשונית, קודם כל מסתכל לראות אם יש איזשהם פציעות או פגיעות חיצוניות. אני עושה לו בעצם בדיקה פיזיקלית, לראות מאיזה פגיעות הוא סובל ואיך אנחנו יכולים לעזור לו לשוב לטבע כמה שיותר מהר. אני רואה שברגליים הקדמיות יש לו פציעות ישנות, חסרים פה כמה קסקסים. הרבה פעמים צבים שמוחזקים בשבי בתנאים לא נכונים, פותחים דלקת של מערכת הנשימה העליונה. זה מה שאני מחפש בעצם בבדיקה של הראש. ואני רואה שיש לו באמת מעט הפרשות מהאף. חוץ מזה שריון שלו מעט חבול, אבל אלה פציעות ישנות שלא יפריע לו להסתדר בטבע. הסימול הזה מישהו צבע. אנחנו רואים שמישהו צבע אותו, כן. זה מרמז לנו לזה שהחזיקו אותו כנראה. איזשהו מקום או בבית, דבר שהוא לא חוקי בארץ.
לא במקרה הצב נולד עם בית פרטי. הוא חיה סוליטרית, יחידאי, חי לבד מיום בקיעתו. הצבים האלה יוצאים אל אוויר העולם ללא השגחה הורית. וכאן בעצם מונה אחת הסכנות הגדולות. כשאבקוע בוקע, השריון שלו רך כמו גומי. עורבים, חתולים, שואלים, כלבים, רכבי שטח, רומסים אותם בקלי קלות. ולכן היום המין הזה בסכנה. אמיר, מה הסיכוי של הבחורצ'יק הצעיר הזה להיות צב בוגר בטבע הישראלי? פחות מ-25%, ואני לארג'. באביב, הצבים מפרים את הבדידות ונפגשים בעשב לריקוד סלואו. הוא יצא לחפש נקבה, זה עדיין לא מאוחר מבחינת העונה. חיי המין שלהם קורים בעיקר באביב, הזכרים מחפשים את הנקבות בשטח, נוקשים לנקבה מאחורה בשריון, ככל שהנקישה חזקה יותר, ככה הזכר אטרקטיבי יותר. יש קוויקי אצל צבים? אין קוויקי אצל צבים, זה תהליך מאוד ארוך ומושקע. אנשים חושבים שמספר הקסקסים מעיד על הגיל, אבל זה לא מדויק. אפשר לראות פה מקרוב את טבעות הצמיחה על כל אחד מהקסקסים. כל פס כזה כנראה זה מחזור צמיחה של שנה, ואנחנו רואים פה עשרות פסים כאלה, כבר אי אפשר לספור אותם. צב כזה יכול להגיע לגיל מופלג של עשרות שנים. רוב הצבים שמביאים לפארק העירוני נשארים בירושלים. רק השריונרים הקשוחים שיצאו מהבר יארזו את הבית והצטרפו למאבק ההישרדות בטבע הישראלי. לאלה שנראים תקינים כמו הבחור המדהים הזה, הוא יצא חזרה לטבע. יש מצב אנחנו לוקחים אותו הביתה לטבע היום? הביתה לא, אבל לטבע כן. אתה אומר, נראה לך, יאללה בהצלחה. צח עמודי. יש טיפוסים שמתייחסים. תראה אותו, זה צח מרוץ, איזה מהירות הוא טס. מאורגן, אבל אני לא נוסע, לא נוסע, אני לוקח את הזמן. לוקח את הזמן.